תחת הכותרת השכלה, יש לפרט את ההשכלה שלכם. סוג התואר או הסמכה שלכם, המוסד בו למדתם, תחום הלימודים וההתמחות. כאשר תכתבו את שם מוסד הלימודים, יעלה הלוגו שלו באופן אוטומטי. במידה ויש לכם תואר שני, הקפידו לא לדלג על הוספת הפרטים של התואר הראשון. הצטיינתם בלימודים? ציינו זאת, הלינקדין הוא לא המקום להצטנע בו.